אתה מצביע, שמואל? שמואל, תחזור לפה. מי את מצביעה? מרב מיכאלי, מרב מיכאלי, מרב מיכאלי. מי את מצביעה, שושנה? מרב מיכאלי, כמובן. כי אכפת לה מבעלי חיים. ומי שאכפת מבעלי חיים, אכפת מאנשים. מה קרה לקול שלך היום, שלבי? לא משנה, וואו, איזה בלגן יש פה. שמואל, הפיל עוד פעם בגדים? שמואל, תחזור. שמואל, אני יודעת ש... שמואל, אל תגידי שאתה מצביע ביבי. שמואל, שמואל, הוא מצביע ביבי? אני לא יודעת, הוא כבר גדול, הוא יכול להחליט לבד. שמואל, הלכת להצביע ביבי? תגיד לי שכן. זה מה? זה הדעות שלי. אני אצביע למי שאני רוצה. נכון. שמואל, אתה מצביע ביבי? תגיד את האמת. הוא לא מספר. שמואל, אתה מצביע ביבי, נכון?